אהלן חבר'ה, אני אסביר עכשיו בקצרה איך יוצרים בעצם מייל, שייצא גם מייל מהכתובת שיצרנו. אז אני יצרתי מייל שהוא גם, יצרתי זאב, שטרודל, RLCK, רק כדי להדגים לכם. אז שימו לב מה אני עושה. פה בתוך הג'ימל שלי, אני עובר פה להגדרות. סליחה, לא פה, עובר לפה להגדרות. ומפה אני עובר לחשבונות, ואתם יכולים לראות שיש לי כבר פה חשבון אחד שהגדרתי, שמוציא מיילים כ-Z, שטרודל Z ו-MCOL שלי, וגם את המייל הראשי שלי, במקרה שלכם זה למשל גליל DVD, שטרודל gmail.com, ומה שאני אוסחץ זה פשוט אוסף כתובת דואר נוספת שבבעלותך. לחצתי על זה, ואני בוחר מה יהיה הכתובת, בעצם מה יהיה השם של הדואר שאני מוציא, נגיד לו RLCK נגיד, והכתובת תהיה זאב שטרודל RLCK, שזה כבר כתובת שיצרתי, כך שבמקרה שלכם אתם כותבים למשל info שטרודל RLCK שמפנה בעצם לגליל DVD ג'ימל, או run שטרודל RLCK שמפנה לג'ימל של run. אז אני לוחץ על זה, בעצם מקליד את הכתובת שיצרנו לכם, לוחץ השלב הבא, שלוחץ שוב השלב הבא, הוא הולך לעשות לי עכשיו אימות, לוחץ שלח אימות. עכשיו אני מחכה פה בצד, הוא בעצם שלח איזשהו מייל לזאבם, RLCK.COL, שבעצם מפנה לג'ימייל שלי, אז אני פשוט הולך לג'ימייל, בודק דואר. והנה הוא שלח לי אישור אימות, והוא אומר קוד אישור זה, מעתיק אותו ומדביק אותו באימות, לחצתי אימות וזהו. בעצם עכשיו כשאני אחבר הודעה תוכלו לראות שיש לי פה אופציה, במעט התווספה אופציה, יש לי את הזאבם הרגיל שלי, יש לי את הזאב שטרודל זאבם, ויש לי פה גם את הזאב שטרודל RLCK. הוא מוציא מפה מיילים עכשיו גם, אז זה מאוד נוח. אפשר פשוט לכתוב מייל, להשתמש בג'ימייל שלכם. לא צריך להחליף חשבונות ולא צריך להתחבר למיילים אחרים, אז זה הכי נוח. שוב, אם אני רוצה להגדיר את זה, לוחץ פה על הגדרות, ועובר לחשבונות, ויש לי פה את זאב RLCK, ואני יכול להגדיר אותו גם כברירת מחדל. שכל מייל שייצא יראה לגולש כזאב שטרודל RLCK, וגם יכול לערוך פרטים ופשוט לשנות השם, למשל מנהל אתר נגיד, מנהל האתר RLCK נגיד, וזהו, זה הכל, מאוד פשוט.